יש שם לשכונה הזאת? זה רחוב דובדבן, פינת הקומנדו. אנחנו לרוב נשים פה קלה, צלף, שמתמודד עם שטח השמדה הרחוק יותר. זה קיר שדבקנו פה את המודעות עיתון של הפלים והחטופים, לחזק את החשיבות. כמה חופש פעולה יש לכם? אף אחד לא מגביל. ונראה לי שאף אחד מלוחמי צה"ל לא מוגבל. איך תהיה הנסיעה לתוך חאן יונס? יהיה כיף. לוחמי יחידת דובדבן נמצאים פה כבר כמעט חודש. הם ממוקדים במשימה שלהם לאפשר לכוחות מיחידות מובחרות אחרות לטפל במשימות הייעודיות החשאיות שלהם, מאבטחים את המרחב, ולכן הם מייצרים תנועה כל הזמן כדי למנוע תורפות אל מול האויב שעדיין נמצא ומסתתר פה בחלק מהמקומות. על הכניסה לעיר העוינת ידובר עוד רבות. דהירה רועשת באישון לילה של עשרות טנקים מחטיבה 7 ללב חאן יונס, ובציר מקביל צעידה שקטה וחשאית של מאות לוחמי חטיבת הקומנדו. אנחנו נכנסנו למעשה ראשונים פה להתקפה ברחוב הזה שאנחנו רואים פה לפנינו, וזה הפתיע אותי כמות הטרור ששורר פה. כשאתה פוגש את זה בכל חדר שני, אתה מבין שזה בקרבם. פגשתי מקבל את יחידת דובדבן לתוך חטיבת הקומנדו, באמצעות הצלחה לאפשר להם לתפקוד תקבולי בתקבול הממושך כאן. בואו ניכנס. שלום, מה נשמע? מה קורה? פעם שנייה, פעם שלישית, איפה תהיה? בבית, אינשאללה. הלוחמים פה כבר מדוגמים, כל מזון שנכנס באישור מפקד היחידה. הערב יש חצילים ואורז. בכל עמדה בעצם יש תכלית וייעוד אחר. כאן זו עמדה שהיא גם יכולה במקרה הצורך לשמש עמדת מופת. אנחנו לרוב נשים פה קלה, צלף, שמתמודד עם שטח ההשמדה הרחוק יותר, והמשימה שלו זה לשלול ולמנוע חדירת אויב לגזרה שלנו. זה ככה לחזק אותם קצת. זה קיר שהם עשו בעמדה, ככה הרבה פעמים אתה יושב ושומר פה על המגנן. דבקנו פה את המודעות עיתון של הנופלים והחטופים. תזכור שהיה דיווח מקודם על כוחות שאמורים לנוע מ... כיוון קיבלתי, בסדר גמור. מכוננות מיידית באיוש דהר סגן אלוף דלת עם עשרות מלוחמיו ישירות בבוקר השבעה באוקטובר לתוך קיבוץ כפר עזה. עשו לחימה מאוד מאוד עיקשת בכפר עזה. מהרגע הראשון כבר אתה חוטף אש, אתה מנהל איתם לחימה גם אל מול מחבלים של טנדרים, על אופנועים, על גגות, גם תוך כדי הצלת אזרחים שמבוצרים בתוך בתים, פינוי מפגעים של כוחותינו. הנחישות, האומץ והחתירה למגע הפכו אותו לאחד היהלומים ההתקפיים ביותר בקרב מפקדי השדה, וברגע אחד קיבל דלת הזדמנות לחזור למקום שבו איבד את עינו בצוק איתן, בפציעה אנושה. אתה באופן אישי, איך זה תופס אותך, ההיסטוריה שלך עם עזה בצוק איתן? אתה יודע, זו שאלה של מיליון דולר. זה משמעותי בסוף לחזור למרחב לחימה, שגם נפצעת בו. מצד שני, זה, אתה יודע, יש לך גם הרבה ניסיון. אתה מלמד את הנוער, את המפקדים. חאן יונס, עיר גדולה, שמתחתיה מסתתר המטה הכללי של חמאס. בפועל, אופי הפעילות כאן שונה, המטרות ממוקדות יותר, ולכן זה איטי יותר, סיזיפי, ופחות נראה לעין. בווילות, בבחירים, אתה רואה פה שזה מרוז חמאסי. אין בית שאין סממנים של חמאס. ובית בית אנחנו עוברים ומשמידים כל דבר של טרור. מה אבל הכי הפתיע אותך? פה? שרי פחדן. זה עוד אחד הסימנים. למציאות שנהפכה להיות בשבועות האלה בדרום הרצועה, בעיקר בחאן יונס, שפכים ביוב שמתפוצצים פה בצינורות. צה"ל לפעמים עוצר את הלחימה בסיטואציות מסוימות כדי לתקן צינורות ביוב או מים ראשיים כאן ברצועה. כמה אנחנו קרובים מהירי הזה שהם עושים שם עכשיו? 150 מטר פחות או יותר.
ולהמשיך לתקוף גם ביום וגם בלילה. אחרי ששמדנו את האויב, סוג של, אני רוצה להגיד משחק, אבל סוג של חידה. כי הם באו מאיפשהו. אז אתה מחפש, אז אתה רוצה פירים, והפירים הם מולכדים. אתה מתקדם איתם כמובן לעוד תוואי ולעוד ספח שלא יודעת איפה. זה הרבה יותר קשה ומורכב ללחם בסביבה עם אוכלוסייה? ברור שזה יותר מורכב, אבל כאילו גם מה שנשאר פה זה בודדים. אגב, זה גם הרבה יותר מחשיד גם למה אנשים נשארו. מה גרם להם להישאר? כוחות צהל פרוסים בהיקף של 7 חטיבות סביבם ברחבי חאן יונס. אף אחד לא עומד כאן עם סטופר, ומיום ליום, משבוע לשבוע, הלחימה מתמסדת עם תזכורת אחת, למה ועבור מי הם נמצאים כאן. משהו אחרון, יואב, נראה לי שזה מפה מלב חאן יונס, זה זמן האחדות. זה הדבר הכי חשוב, שיהיה טוב בבית, האנשים שלנו נמצאים בעורף.